שמעתי פעם מור אבי, יושב בו באון קוטלר זצ"ל, עבדים לכם לחיים. משל על המעשים של האדם פה בעולם הזה, ומשל לחדר בקרה של טילים אטומיים, של פצצות אטום. אדם נכנס שמה, שיחק בכפתורים, עפו טילים, השמידו עיר שלמה, באים לתת לו 1,000 מאסר העולם. וזה מדינה שמשוגעים, אחד לחץ כפתורים, נותנים לו 1,000 מאסר העולם. או לצד שני לחץ כפתורים, והשמיד את האויב, את כל הנשק של האויב, טיל אחד. ולתת לו צלש, אנחנו משוגעים. אנחנו עושים לדעת, כל פעולה שאנחנו עושים בתורה במצוות, פועלת דברים עצומים בכל העולמות. אומר חיים ולא תצמצם בנפשך חיים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה כזאת, שכל מה שאנחנו עושים פה, משפיע למעלה פעולות עצומות. מכל רגע של לימוד תורה, מכל מצווה נהיה אור גדול בעולמות העליונים, במיליונים של עולמות, מיליארדים של עולמות. ומזה בא השפע לעולם הזה. והעבירות, רחמנא ליצלן, ההפך מזה. ולא רק עבירות של מעשים, אפילו מחשבות. גם מחשבות של מצווה לצד הטוב, לצד שני, חס וחלילה. כתוב בגמרא במסכת מכות, דף י"א עמוד ב', אמר רבא בר אבונה, אמר אבונה, ואמר לה, אמר אבונה, אמר בלעזר. בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכין אותו. שואל אמר שאדם כתוב, בא מוליכין אותו, הוא אומר, בא מוליך, השם מוליך אותו. והכוונה, כשאדם חושב מחשבות טובות, שהוא רוצה לעשות דברים טובים, נבראים מזה מלאכים, שדוחפים אותו להצליח לעשות את הדברים הטובים האלה. חס וחלילה, אם אדם חושב על עבירות, דברים זה מלאכים שמנסים לדחוף אותו חס וחלילה לדברים הלא טובים. אז אחר אנחנו צריכים לשמור על המחשבות שלנו. לשמור על המחשבות צריך כמה שיותר לשמור על העיניים גם כן. כל ראייה לא טובה, איזה נזק עושה לנשמה. מצד שני, כל ראייה של קדושה שלומדים תורה, מסתכלים בגמרא, במשנה, בחומש, בנביא, במשנה ברורה, בשולחן ערוך, איזה אור שזה מביא על הנשמה. דוד המלך עליו שלום בתהילים, מזמור קי"ט אומר, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. מה הכוונה? הוא אומר, אם מציעים לי ללכת לבורסה להרוויח 100 מיליון דולר, או ללכת לישיבה ללמוד עכשיו, אני הולך לישיבה, דף גמרא שווה לי יותר מ-100 מיליון דולר. ולמה? הוא לא אומר רק זה יותר מצווה. הוא אומר, טוב לי, אני יותר נהנה מזה, למה? טוב לי תורת פיך, כי זו תורה שבאה ממך, שמברך. איך הוא זוכה לזה? תותן וליהו, כל רגע שאדם לומד תורה, כביכול עכשיו השם בך מלמד אותו, זה כביכול כמו מעמד הר סיני. זה בידם להיות כל כך קרובים להשם יתברך, ולוותר על זה בשביל שטויות והבלים. אומר הגר"א, כשאדם לומד תורה, מכל מילה נברא מלאך קדוש שמסייע לו בעולם הזה ובעולם הבא.